אז אנחנו נעשה מיוט ברשותכם, כדי שלכל מי שישמע אותנו בהקלטה יוכל לשמוע נקי. זהו. אז ערב טוב, ותודה רבה רבה שככה בחרתם להגיע ולהיות איתכם ואיתנו בערב הזה. אני אספר קצת איך אנחנו הולכים לעשות את זה היום, ואז אנחנו ממש ניכנס לתוך. אז הולכת להיות לנו ככה שעה שאני ורחל נדבר קצת, נספר קצת. אני מאמינה על ידע שיהיה אפשר להישען עליו ובתוכו, במיוחד ככה בתוך התקופה האחרונה שקורית. ואת החצי שעה שאחרי זה, אנחנו נשמח לשמוע אתכם, אם יעלו שאלות, אם יעלה שיח, אנחנו נשמח להיות אחרי זה יחד. זהו, אז אני ככה אציג קצת אותי ואת רחל. אז רחל פורמן, שאני מאמינה שרובכם מכירים, אבל למקרה שהיא מנחה בשיטה של 3 העקרונות, היא רוקחת בפנסיה, בעלת תואר שני בפסיכולוגיה רוחנית עם התמחות בתודעה, בריאות והילינג. היא מאמנת בינה, תובנה ועמידות בפנים והחוצה. היא מרצה בינלאומית ואומנית, והיא מביאה הבנה עמוקה למוח האנושי בנקודת מבט חדשה, רעננה ופרקטית לאתגרי החיים ולפתרון של בעיות. רחל חברה בבורד של המיזם 3 העקרונות בשפה העברית, שזה שלוחה של העמותה של 3PGC הבינלאומית. ואני, ג'ני גיטלבנד, הנה אתם רואים, זה החלק שאני אצטרך לקרוא אותו בתשומת לב. אני גם מנחה כמו רחל בגישה של 3 העקרונות, ואני עוזרת למקצוענים ולמקצועניות, בעיקר במעברים ממשברים, עומס ושחיקה, להגיע למצב של בהירות, משמעות ומימוש, גם בחיים האישיים ובעיקר בקריירה. אני בת זוג לארי, כבר 18 שנה, ואימא ל2. אני פסיכותרפיסטית, מאמנת וסופרוויזרית פרטנית וקבוצתית מעל 11 שנה, עם ניסיון מעל 7,500 שעות טיפול והנחיה. אני מוכרת באיגוד האירופאי לפסיכותרפיה גופנית, ה-EABP, ואני בוגרת של האקדמיה הקנדית לאימון אקספוננציאלי. בעצם סיימתי את הסטאז' שלי בבית חולים לבריאות הנפש בבאר יעקב. התנדבתי ועבדתי בכפר איזון, בעיקר עם מצבי משבר נפשיים וטראומה. ואני אחת מהיוזמות והמקימות של 3 העקרונות בשפה העברית, שזו שלוחה של העמותה הבינלאומית. זהו, אז זה קצת עלינו. אבל אנחנו יושבות פה, אני חושבת בעיקר, קודם כל כבני אדם. והדבר שככה עלה לי להתחיל איתו, זה הנושא של ים סוער, או אירועים כאלה ואחרים, מלחמה, משברים.
ההבנה הראשונה, אני חושבת שלפחות בי תמכה מאוד, כשקמתי בלילה, קמתי מתוך בעצם נחיתה מחו"ל, לתוך הבנה שקורה משהו, הייתה הבנה שמה שהולך בעיקרון, מה שאני הולכת לחוות, זה את היחסים שלי עם מה שקורה מולי. ו... ובזה בעצם הזכרתי לעצמי שכל מה שאני חווה כרגע בגוף זה קודם כל אנושי, נורמלי, תקין לחלוטין והגיוני, בהתאם למה שאני חושבת על מה שאני רואה, חווה, שומעת מולי. וההסתכלות הזאת שכנראה אני מברכת עליה, ההסתכלות הראשונה, שאם אני חווה כרגע בגוף שלי, לדוגמה הצפה, כן? הצפה, אני אשמע כנראה כתחושה, אם אני אשאל אנשים שונים, מה זה אומר בשבילכם הצפה? כן? אז אני אשמע, נגיד, אני לא מפסיקה לבכות, אני לא מצליחה להתרכז בשום דבר, אני לא מוצאת שקט, כן? ואז אני אשאל, אוקיי, אז זה מה? זה תחושה של, וככל הנראה, כל מי שאני אשאל אותו על הגוף שלו יגיד כזה, כן? יראה לי משהו כזה. אף אחד לא יראה לי הצפה נכון? בתוך הגוף. ואז אני אומרת, אוקיי, אז אם זה כזה, כאילו מהעיניים, מהבטן, מהלב, כן? כאילו התנועה הזאת, אז הדבר הראשון שעולה לי זה בוודאות תקין, זה בוודאות הגיוני למה שקרה עד עכשיו בתוך ההכרה שלנו בשעות האחרונות. אוקיי? אז לדוגמה, אם אני אקח הצפה ואני אקח אותנו, את הגוף שלנו, ואני אדמה אותו לכוס, ואני אשאל אתכם, תגידו, מה ככל הנראה יקרה בכוס מים אם תבחשו? ויש מים בתוך הכוס. כן, אז מישהו יגיד, מערבולת, כן, ככל הנראה תיווצר. מים יעלו על גדותיהם, כן, מתוך הכוס, ויתחילו לגלוש החוצה מתוך הכוס. כן. עכשיו אני אגיד, אוקיי, מה יקרה אם אני אבחש מהר יותר? ואז מישהו יגיד לי, ככל הנראה, יותר מים יעלו על גדותיהם, כן? ויותר יישפך החוצה. אוקיי, מדהים. ככל הנראה,
ככה נוצרת הצפה גם בתוכנו. איך אנחנו בוחשים? אני אוהבת את השפה העברית. המחשב שלנו יכול לבחוש. יש לנו שתי אפשרויות. כן? מחשבה יכולה לבחוש, והיא יכולה לשבח. כן? השורש מם, חטא, מם, שין, רגע, סליחה, עברית. מחשב, מם, חטא. עם בית. תודה. אני באמת מתרגשת. הנה, עכשיו כולם יודעים. אז מחשב יכול לבחוש, כן, הדבר הנפלא הזה שיש לנו, והוא יכול ללכת לצד אחר. יש לו אפשרות כזאת. כן? חשב יכול לבחוש, חשב יכול לשבח. שתי כיוונים שונים לחלוטין, כן? של המתנה הגדולה ביותר שקיבלנו, של היכולת שלנו לחשוב. נחשוב מה קורה כשאנחנו מתחילים לבחוש. מים מתחילים לעלות על גדותיהם. לא טוב, לא רע. אנחנו פשוט מקבלים פידבק על מה אנחנו עושים עם המחשב שלנו. כשההצפה גדולה, אנחנו יודעים שבחשנו חזק ממש והרבה ממש, כן? כדי שישפך. כן? כשהחשיבה שלנו הסתכלה כאילו החוצה על משהו ואמרה, אוקיי, זה טוב. כן? המערכת החכמה שלנו תיתן לנו פידבק על ידי הרגש והתחושה שלנו, והיא תעשה משהו כזה. ראיתם פעם ילד מבסוט? כן. קשה שלא לראות את המבסוטיות על כל המערכת שלו, כן? שמאשרת את טוב לי. כן? את אני מסכים לדבר שמולי. עכשיו, באותו אופן שבו הצפה יכולה להיגרם, כן? על ידי זה שאנחנו חושבים הרבה, במהירות רבה, כן? ונוסף לזה בדרך כלל, על משהו שהוא לא באמת בידיים שלנו. לדוגמה. הצפה יכולה להיות דוגמה של הם היו אמורים לעשות משהו אחר. אני לא מסכימה עם מה שכבר נעשה. כן? וככל שאני בוחשת יותר, בזה שאני לא מסכימה, ככה אני בעצם מייצרת חשיבה על משהו שלא בידיים שלי. אחד. משהו שכבר קרה בעבר, כאילו נגבר. וככל שאני עושה את זה יותר, ככה
ככה בעצם המערכת שלי מפדבקת אותי ביותר מים נשפכים החוצה. בתמימות. ראיתם פעם הצפה בטבע? רחל, יצא לך לראות פעם? תספרי רגע איך זה נראה. וואל, זה הורס את כל הסביבה. תלוי באיזה הצפה. אבל הצפה שרואים פה לפעמים בדרום קליפורניה, כשיש גשמים, אז הכל, גם היופי נשרף, הכל, ומשתנה, ומעל עבר ליכולת לשלוט. מה מפחיד. עושים? כן. מה מה עושים? אין מה לעשות. יוצאים Mm, החוצה קצת, הולכים יותר רחוק מהמים, mhm, מסתכלים, עוברים בית, mhm. כן, עוברים בית. כן. ראיתם פעם מישהו שמנסה לשלוט בהצפה? אוף. נכון? בבית זה לפתוח את הביוב ולהתחיל לגרש, כאילו. תודה. אז אנחנו ניקח את הביוב וניקח את הטבע. שוקרן. אז בטבע יש שם משהו שבא ואומר, ברור לנו מאיפה מגיעה ההצפה, נכון? היה הרבה מדי, כן? והדרך הכי הגיונית היא למצוא מקום הגיוני לתת לאדמה לספוג את הדבר הזה. נכון? למצוא מקום בטוח ולתת לאדמה לספוג. כן? כי מתישהו, אם לא ננסה להחזיק את המים או להספיג מהר יותר באדמה, המים יעשו את שלהם והאדמה תעשה את שלהם. ואחד הדברים החשובים, נגיד, אם זה קרה בבית, זה להבין מאיפה מתחילים המים. הגיוני? כי אם לא סוגרים את הביוב, אנחנו יכולים לגרף עד מחר. וזה איפה שאני אבוא ויניח, שאם אין לנו את ההבנה מאיפה מגיעים התחושות והרגשות שלנו, אנחנו יכולים להמשיך לעשות טכניקות ולגרף ולנווט את המים של הביוב הרבה זמן. ואני אקח את המודל של ההצפה ואני אגיד, כל מים, כן, שאנחנו נקרא להם רגש שיש לו ריח, פחד, אשמה, בושה, כן? הם בסדר גמור. הם מנסים להגיד לנו מאיפה הם הגיעו. כן? והאופן שבו רגשות ותחושות בעצם
תחושה זה האופן שבו אנחנו יודעים איזה רגש אנחנו חווים. כן? בשביל זה ניתן לנו הדבר המדהים הזה, המערכת המדהימה הזאת שנקראת גוף. כן? נגיד כשאתם תראו מישהו, אתם לא תעלו בדעתכם, נראה לי אשמה, נראה לי אולי לא אשמה. דרך הגוף שלנו, אנחנו יודעים די בוודאות איזה רגש חווה האדם. החלק שאנחנו פחות יודעים, זה שאנחנו חושבים, אנחנו בעצם חווים דרך הגוף שלנו את האופן שבו אנחנו חושבים על נסיבות, אירועים, וכל מה שקורה מולנו, שנקרא מציאות. כן? אני לא בלחץ מהמלחמה. הלחץ שלי נגרם מזה ששמעתי שיש מלחמה, ויש לי מחשבה שאני לא יודעת כמה זמן זה עוד יימשך, ומה יקרה לי אם זה יימשך. ואני אמורה לדעת מתי זה ייגמר, ואת מה יקרה לי, ולכן אני לחוצה. כן? כי אני עושה למציאות. קורה משהו מולי, שאני אמורה לדעת, ואני לא יודעת, ולכן זה לא בסדר. ואני אומרת, לייף, שומעת? יש לי פה איזה חלק כזה, שאני רוצה ליישב איתך. כל מה שאני רוצה לדעת, את אמורה לספק לי בזמן שאני רוצה לדעת אותו. והחיים אומרים, או שתקשיבי. כן? פחד לדוגמה יסמן לי, שהמחשבה שלי היא ככל הנראה הלכה קדימה. כן? לתוך עתיד לא ידוע, וככל הנראה מפחיד. כן? לא טוב, לא רע, אנושי. אנושי לגמרי, לגמרי, לגמרי. פשוט הדרך שלי רגע לחזור הביתה, היא על ידי הבנה של מה קרה פה הרגע. אז חלק מההבנה שלי במה כדאי לטפל כרגע, יהיה להבין מאיפה מתחילה ההצפה. וההצפה תתחיל מהרבה מים בכיוון שהם לא אמורים לזרום אליו. לדוגמה, מתוך השירותים החוצה. והרבה. אותו דבר בעצם הגוף שלנו מנסה לידע אותנו. הרבה מחשבות בכיוון שלא תומך בי כרגע, והרבה מזה. הוא יעשה את זה על ידי איתות גופני חזק שאנחנו מרגישים אותו כמו הצפה. כן? ואז אנחנו יכולים לבחון את זה. כן? לאיזה כיוון חשבתי?
באיזה מהירות וכמות עשיתי את זה. עכשיו, החלק המדהים של הטבע זה שכשכבר משהו נעשה, כשחשבתי 5 שעות על משהו, ובמהירות, התגובה שנוצרה כבר יצאה לדרך. הצלחתם להחזיק פעם מחשבה ולעשות לאחורה? היא כבר יצאה, כן? כבר נבהלתם? יצא לכם פעם לעשות, אל תלכי, שבי. שתים עשרה או 13 שנה, לא יצא לי לראות עדיין אנשים שהצליחו לשלוט במה שכבר יצא. סליחה על הביטוי, היום ממש בענייני שירותים, כן? למישהו יצא פעם להחזיק פוק, או אחרי שהוא כבר יצא לדרך שלא נריח אותו? דן. אז הדבר הראשון שאני רוצה בבקשה לאפשר לנו להיות אנושיים, ולהגיד, בתמימות כבר יצא פוק. כן? הרגש והתחושה שלנו יגידו, נראה לי פוק היה פה. כן? הרגש והתחושה יספרו לנו מה קרה. מה בעצם בתמימות לאן הלכנו. לדוגמה, אם כוחה של המחשבה שלנו תלך לעבר, כן? אז היא תפדבק אותנו נגיד, מחשבה שתלך הרבה זמן נגיד הייתי אמורה לעשות אחרת, תייצר אשמה. כן? זה מראה לי שהמחשבה שלי הלכה אחורה לפני 3 ימים, על משהו שכבר נגמר. כן? ואז הרגע שאני אחווה הוא יהיה האשמה. אם אני אחווה פחד, זה יהיה סימן די ברור שהמחשבה שלי הלכה כן, ואם ייפתח גם בלבנון, ואם גם גרמניה, ואז אני יכולה להגיד, בעצם המחשבה שלי הולכת לבעוד יומיים, כן? למחשבה על משהו שעוד לא קרה, ואני לא רוצה שיקרה, והגוף שלי יפדבק אותי בפחד. כן. אבל המערכת החכמה של הגוף שלנו, מחזירה אותנו להגיד, היי, בעצם אני פה. נכון להיום אני ביום רביעי, 1/11, יושבת איתכם. וזה מה שקורה מולי כרגע. ניסיון פרקטי, עם ביוב שהתפרץ לי בבית, בפעם הראשונה שזה קרה, הייתה פאניקה נוראית, כי פתאום האמבטיה הייתה מלאה בביוב, וזה נראה נורא ולא ידעתי מה לעשות.
בפעם הבאה שזה קרה, וזה קרה פעם שנייה, אני כבר ידעתי מה לעשות, כבר ידעתי מה קורה. אז לא הייתה היסטריה, לא היה פחד ממה שקורה, ואני חושבת שמה שאת מתארת זה מצב שכשאנחנו לא מודעים למה קורה לנו כשיש הצפה, אז הפחד מההצפה עצמה, התחושות עצמות של הפאניקה מאיך שאנחנו חווים את הדבר, מגביר את זה עוד יותר. ברגע שאני מודעת שזו הצפה, היא קרה לי בגלל שחשבתי הכל בסדר, אז אני יכולה לתת, כמו שאת אמרת מקודם, לטבע לספוג את המים, אני יכולה לשבת עם זה, לראות את זה עובר, אני כבר לא יכולה לעצור את ההצפה, ההצפה קרתה, זהו, אבוד לי. אני כבר הלכתי למקום שלא הייתי צריכה ללכת, אני כבר בשתי חשבתי. המקרים היא כבר יצאה. היא כבר יצאה, היא כבר קרה. ההבדל הוא מה קרה לי עם ההצפה. האם אני מבינה שזו הצפה, ועכשיו אני מכילה את זה, עכשיו אני יכולה פשוט לקחת צעד אחורה ולתת לזה פשוט להירגע, ולא לעשות מזה יותר, כי במקרה הראשון אני עשיתי את זה הרבה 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 יותר גרוע, כי לא ידעתי מה עכשיו, וזה סוף העולם. עכשיו, נתת לנו רמז שהדבר הכי תומך יהיה או להבין או לקרוא לעזרה להבין מה קורה פה בעצם. כן? כי אנחנו בעצם קל לנו יותר לטפל במשהו כשאנחנו מבינים מה מולנו. אז אני אניח פה 3 כלים, אני אגיד עליהם הכי בתמצות שאני יכולה, ויחד עם זה בכמה שאני אוכל לתת לפעם אחת. וזה 3 דברים שעבורי הופכים אדם למבין יותר. הראשון יהיה להבין את איך החיים בנויים ואיך אנחנו בנויים, והיכולת לראות את זה. כן? ולהיזכר בזה שזה טבע, זה טבעי. כן? המקום של הצפה וספיגה, כן? זה טבעי. כן? כשעולה גל, כן? כשעולות דמעות, זה טבעי שהם ירצו לצאת. כן? הדבר היחיד שיוכל לעצור אותם, תהיה המחשבה שלנו שזה לא אמור להיות פה. כן? עכשיו, כמו שגל עולה, כן? לא צריך להסביר לו שעכשיו צריך לרדת. זה הטבע שלו, כן? הוא נשפך, אם מאפשרים לו. כן? כשמשהו נמצא בקיבוץ, הרבה פעמים אחר כך, ברגע שניתנים לו התנאים, הוא מרפא. ראיתם פעם לב שעושה רק קיבוץ, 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 קיבוץ? כן? הלב שלנו כל הזמן עושה. כלי הדם שלנו כל הזמן עושים. כן?
הנשימה שלנו כל הזמן עושה פנימה, החוצה, כן? המערכת שלנו חכמה, היא זקוקה לתנאים. כן? אז איכשהו בטבע, כל הזמן יש סדר וכאוס, בו זמנית ובהתחלפות. איכשהו בטבע, כל המינים יש בהם משהו ששייך, ומשהו שייחודי לכל אחד בו זמנית. איכשהו בטבע, יש כל הזמן התקדמות. ראיתם נער שלא זז? ויחד עם זה נוכח. תסתכלו על כל החיות, כן? תנסו לעצור חיה מלגדול. והאופן שבו החיים בנויים, אנחנו בנויים בדיוק אותו דבר. הדרך היחידה שבה אנחנו בעצם מפרידים את עצמנו מהטבע, זה על ידי החשיבה, כן? כשאנחנו בכאוס, אנחנו אומרים, לא, אמור להיות סדר עכשיו. כשיש שגרה, אנחנו אומרים, צריך לשבור שגרה, צריך לשבור שגרה. כן? כשלמעשה בטבע יש כל הזמן גם וגם, גם וגם. כן? לכל דבר יש מקום. אז הדבר הראשון זה לראות את זה. זה להבין את איך אנחנו בנויים, איך הטבע בנוי. הדבר השני זה היכולת להקשיב איך אנחנו ואחרים משתמשים בכוח של המחשבה שלנו. איך לפעמים בתמימות זה תומך בנו, ואיך לפעמים בתמימות זה לא תומך בנו, ואז הגוף שלנו עוצר אותנו על ידי כאב, או פיזי, או רגשי, כן? אנחנו קוראים לזה סבל. והכלי השלישי, ואני חושבת שהוא מאוד מאוד משמעותי, במיוחד בתוך הצפה, במיוחד מתי שגועש, זה ההסכמה להתמסר לכל חוויה שתגיע. ופה אני חושבת שהורים ראו את זה מולם המון המון פעמים. הדבר הכי מאתגר עם ילד נגיד בטנטרום, זה למהר את הטנטרום שיעבור. כן? לעשות איתו משהו, לבסט אותו, לייצב אותו, להזיז אותו. וכשעצם נשברת, כן? כשכואב, היא לא צריכה בדרך כלל שום דבר מסובך, חוץ מגבס. כן? חוץ מהדבר היציב הזה, שישאר וייתן לעצם להתאחות. אני
נותנת כיוון, שעוד לא פגשתי אף רגש מאוד מאוד כואב, שמבקש מאיתנו או ממי שיושב איתנו משהו אחר. חוץ מגבס. אחרי הרבה פעמים שראיתי, כן, שעצמות מתאחות או כאבים, כן, מתאחים, אני ממש יכולה לסמוך על זה. הפעמים הראשונות זה כזה, כן, כן, כן. הדבר היחיד זה שאם בודקים עם הגבס, אם זה עובד או לא עובד, ומורידים את הגבס ושמים את הגבס ומורידים את הגבס ושמים את הגבס, יש לזה סיכוי לא להתאחות. אבל ברגשות מאוד מאוד כואבים, מישהו שאל, כאילו, אבל אם למישהו ממש כואב, מה אז? ואני אומרת, הדבר בהצפה הכי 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 גדולה שיש. ענת הציעה שגם בהצפות הכי ענקיות שהיו בארצות הברית. להיות במקום שבו זה יהיה רעיון טוב לעמוד בו. להיות. כן. הטבע הצליח להתמודד כאילו עם סופות מטורפות ככה. רחל, אני יודעת שאת מנוסה בזה. רוצה להגיד קצת? כן, תודה לך. הדברים שהחיים מציגים לנו הרבה פעמים הם מעבר לדמיון ומעבר למה שאנחנו יכולים לתאר לעצמנו שאנחנו נוכל לעמוד בו. מהניסיון שלי, לצערי 5 שנים עם התמודדות עם מחלת סרטן, ולאחרונה עברתי שוב איזשהו דבר קטן של פשוט לא יכולתי לאכול ולא לשתות, וזו הייתה מתוך הצפה רגשית שלא הייתי מודעת אליה. פשוט נסגרה לי המערכת, נסגר לי שריר. כאשר אני יודעת שאני בסדר, לא משנה מה קורה, כשאני יודעת שכל מה שקורה לי בא והולך, ואני בסדר, אני כרגע פה עם הרגליים על הקרקע, כשאני יכולה לנשום, שהרגליים שלי על הקרקע, כשאני יודעת שאני כאן ועכשיו, אז הכל טוב. אז אני יכולה לקבל דברים, אני יכולה לשמוע דברים, אני יכולה לחוות דברים, קשים ככל שיהיו. כאשר אין לי את הכאן ועכשיו, כשאני לא מודעת שהעוצמות שלי, החוזקות שלי, השקט שלי, ה-well-being שלי, הבריאות שלי, השלווה שלי, הכל נמצאים בתוכי. אז אני תלויה כמו עלה ברוח, ואני תלויה בכל מה שקורה מחוץ לי.
זה התובנה הזאת, ושוב אני לא, כל מי שמקשיב ויקשיב אחר כך, אם מה שג'ני או אני אומרות עוזר לכם, אז אנא חלקו אותו ויעבירו אותו לאנשים אחרים, שאולי גם זה להם זה יעזור. באותו רגע שאני הבנתי שהכל מתחיל ונגמר בי בתוכי, זה היה פוס משחק, זה פשוט היה פוס משחק. דברים שהפחידו אותי, דברים שערערו אותי, דברים שעצבנו אותי, דברים שכאבו לי, דברים שהרגיזו אותי. הם עדיין, זה לא שזה הפסיק, אבל ברגע שאני מתרגזת, אני אומרת רגע, מה קרה פה? או שאני כועסת, הכעס יוצא, אבל אז אני עושה רגע, מה אני בעצם חושבת? למה אני כועסת? וזה לא בא במין תרגיל או באיזה כלי, אלא זה פשוט מיד הסתכלות כזאת של אני יודעת שזה אני. ואם זה אני, אז the good news and the bad news, מה שנקרא, זה הבשורות הטובות והרעות, כי כאילו למה אני יוצרת לעצמי סבל, אבל מצד שני, אם אני יוצרת לעצמי את הסבל, אז אני יכולה גם להפסיק ליצור לעצמי את הסבל. אבל ברשותך אני הייתי רוצה לדבר על משהו, על הנושא שאני רציתי לדבר עליו, ולהמשיך לעיקרון נוסף, כי מה שאנחנו מדברים עליו זה בעצם עיקרון החשיבה, או thought, שהוא עיקרון מאוד מאוד חשוב בשלושת העקרונות, ואני רוצה לדבר על wisdom, שהוא הרבה יותר מנחם בשבילי מאשר thought. וזה היכולת הזאת שלנו להתחבר לכוח שהוא גדול מאיתנו, למשהו שהוא לבינה, למשהו שהוא תמיד קיים ותמיד נוכח ותמיד אפשרי לנו, ועוזר לנו, עוזר לי בכל מצב. ואני אתחיל לספר על איך זה קרה אצלי ולא הייתי מודעת למה זה, ואז לא השתמשתי בזה, ואחרי שהייתי מודעת למה זה, אז התחלתי להשתמש בזה, וזה שחרר אותי. יש לי זיכרון ממש לא טוב, במיוחד זיכרון קצר, אני לא זוכרת שמות, אני לא זוכרת מספרים, וכשהייתי צריכה להרצות או להעביר סדנה, זה תמיד היה מאתגר, ואחרי שסיימתי את האוניברסיטה, 4 שנים ועוד 2 כאסיסטנטית, והיו לי מיליון טולס וסקילס ותרגילים ויכולות, ואתה צובר עוד ועוד ועוד, ואתה אומר רגע, אז במה נשתמש, ואז אתה מתחיל לערוך לך ולסדר לך את ההרצאה, ואיך אני אזכור, או שאתה יושב עם לקוח, ובמה נשתמש עכשיו, ואיך אני אזכור איזה תרגיל ואיזה כלי בדיוק יהיה מתאים עכשיו, והייתי נכנסת ללחץ, גם לפני הרצאות וגם לפני עבודה עם לקוחות. ואחרי זה פתאום, למה לא אמרתי את זה? ופתאום הייתי הולכת ופתאום הייתה לי שיחה מדהימה, עם כל כך מבריקה, על מה הייתי יכולה להגיד ומה הייתי יכולה לעשות, ואיך זה היה פרפקט אם הייתי אומרת את זה ואת זה, למה ולמה, והייתי מרגישה רגשות אשמה, או שאם הייתי מתווכחת עם מישהו, אז אחרי זה פתאום הייתה הקאמבק, התשובות היו כל כך בהירות וכל כך נהדרות, וזה היה יומיים אחרי, 3 ימים אחרי, סיפרתי לג'ני שהיום 45 שנה אחרי זה מקרה, עם חמתי לשעבר, שכבר נפטרה לפני איזה 20 שנה, פתאום היה לי קאמבק, פתאום היה לי תגובה למשהו שישימתי בו, ונורא צחקתי, כי זה כבר 45 שנה אחרי האירוע, ופתאום היה לי מה להגיד, היסטרי.
ולא הייתי מודעת שזה בעצם, ברגע שאני נרגעת, ברגע שאני בשלווה, ברגע שאני לא במתח, אז אני יודעת בדיוק מה להגיד. אני יודעת בדיוק איזה תרגיל לעשות, ומה נכון ומה לא נכון. וברגע שהבנתי את זה, ברגע שהבנתי שזה אחד הדברים שיש לכולנו, לכולנו יש את זה. זה קיים אצל כולנו, אני לא מיוחדת בצורה כזאת או אחרת. לכולנו יש את זה. לכולנו יש את היכולת הזאת, שברגע שאנחנו נרגעים, ואנחנו שלבים, אז מה שאנחנו צריכים להגיד, יצא לנו מהפה, בצורה הכי מדויקת שיכולה להיות. והרבה פעמים אני יושבת עם לקוח או לקוחה, ויוצאים לי דברים מהפה, ואני אומרת, מי אמר את זה? מי השתמש בשפה כזאת? מאיפה יש לי בכלל את המילים האלה? אני אפילו לא ידעתי שאני יודעת לדבר ככה. וזה יוצא וזה בא, כי אנחנו כולנו מחוברים לאנרגיה הזאת שהיא גדולה מאיתנו, שיש בה את כל הידע ואת כל מה שצריך. ואני אומרת את זה כי אנחנו בסיטואציה שלא היינו בה. אף פעם לא היינו בסיטואציה הזאת. ואנחנו נתקלים בדברים שלא נתקלנו בהם. ואנחנו במצבים שאנחנו לא יודעים, אין לנו ניסיון, אין איזשהו גיידבוק או 1, 2, 3, ככה תתנהג וככה תאמר וככה תעשה. וזה לא משנה אם אתה בן אדם פרטי או אם אתה מורה, אם אתה מטפל, אם אתה עובד עם אנשים, זה ממש לא משנה לכולנו, אנחנו כולנו באותה סירה, אנחנו כולנו במצב חדש לחלוטין, לגמרי, שלאף אחד מאיתנו אין לו ניסיון. אני בת של ניצולים, אבל זה לא, זה משהו אחר, כן, כי זה קרה בארץ שלנו, בגבולות שלנו. ואנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, ואנחנו לא יודעים איך דברים הולכים להתפתח. אבל עצם העובדה שאני יודעת שיש לי משהו שמנחה אותי ומכוון אותי ועוזר לי בכל רגע נתון, מביא לי כזו שלווה. וגם אם לפני השיחה היום הייתה איזושהי דקה של קצת מתח, אני ראיתי, המחשבה האישית הולכת לחוסר ביטחון אישי ולחששות ומה יהיה ומי יופיע ואיך אני אהיה, ומיד הידיעה הזאת שאני אהיה בסדר, כי יש לי את כל מה שאני צריכה. יש לי את כל מה שאני צריכה. ואם אני אצטרך לומר משהו, אני אומר. ואם אני לא אצטרך לומר משהו, אני לא אומר. ואיך שזה יהיה, זה יהיה מדויק ובסדר. זה בדיוק כמו שזה צריך להיות. הדבר הזה משחרר. הוא משחרר ונותן לי כל כך הרבה זמן לפני, אני לא צריכה כבר להתכונן כל כך כמו שהייתי מתכוננת. זה לא שאני לא מתכוננת, אבל זה בכיף, זה בלי מתח. זה בלי הרגשות האלה של אני כבר נכשלתי לפני שהתחלתי. וזאת הייתה התחושה, אני נכשלתי לפני שהתחלתי, זאת אומרת, לא, מה שאני לא אעשה זה לא יצליח, זה אף פעם לא יהיה טוב מספיק. כן, אתם מבינים שאני פרפקציוניסטית, אז שום דבר לא יהיה מדויק ושום דבר לא יהיה מספיק. והדבר הזה פשוט התמוסס, זה לא קיים יותר. אני יודעת, לא ברמה של ידיעה בראש, אלא בכל גוף, בכל תא בגוף שלי. זה משהו שאני מרגישה בגוף, שאני התנסיתי בו וראיתי אותו פעם אחר פעם. ותנסו גם אתכם, אני בטוחה שלכם יש המון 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 מצבים שהייתם בהם, שלא הייתם במצבים האלה מקודם.
והתנסיתם, וידעתם מה להגיד, וידעתם איך להתנהג. ואם זה לא היה באותו רגע, אז יום אחרי זה פתאום עלה משהו, ואז אפשר תמיד לחזור ולהגיד, כן, ונזכרתי בזה, או חשבתי על זה, ומה דעתך או מה דעתך על זה. זה בסדר, זה בסדר. זה בסדר שיום אחרי, שבוע אחרי, חודש אחרי, משהו עולה, ויש פתאום מחשבה חדשה, מחשבה רעננה. אז זה חוזר למחשבה, להוסיף למה שג'ני אמרה, שאני עכשיו הזכרתי מחשבה רעננה. ההצפות שג'ני דיברה עליהן בהתחלה, והרגשות הן בדרך כלל קשורות למשהו שאנחנו כבר חווינו, לניסיון שלנו, למה שאמרו לנו, מה שאנחנו למדנו. זה לא דברים מקוריים וחדשים, זה בדרך כלל ריסייקלינג, מה שנקרא, מחזור של חוויות, של מחשבות, של רגשות שחווינו כבר. ולכולנו יש דבר נוסף, שזה מחשבה רעננה או מחשבה חדשה, שפתאום צץ לנו איזה רעיון, פתאום צץ לנו איזה משהו מקורי, משהו חדש, משהו, איך לא ראיתי את זה, איך לא חשבתי על זה, נכון? אני כבר 80 שנה מסתכל על זה, ופתאום עכשיו אני רואה את זה לגמרי אחרת. זו אותה אנרגיה, זו אותו הוויזדום, זו אותו התובנה, זו אותה הבינה, שאנחנו מקושרים אליה. ובמיוחד בזמן הזה שאנחנו כולנו מוצפים בחדשות ובידיעות ובתחושות כבדות, אם אנחנו נוכל להסתכל לעבר המחשבות שלנו ופשוט להיות סקרניים ולראות האם צצה לי מחשבה חדשה, האם זו מחשבה כאילו לעשות כזה מין ספירת מלאי, האם זה חדש או ישן. פשוט להיות סקרן ולראות סקרנית ולראות, זו מחשבה חדשה או מחשבה ישנה. ורק המחשבה הזאת של להתחיל להסתכל על המחשבות שלנו וכאילו לסווג אותם חדש או ישן, כבר יכול להוציא אותנו מאיפה שאנחנו נמצאים ולהביא אותנו לעכשיו, לכאן, לתחושה יותר נעימה בגוף. למין משחק כזה עם עצמנו. ושוב, זה לא תרגיל, זה לא עבודת בית, זה לא אתם חייבים, לא, לא, לא. זה פשוט הצעה של בואו נסתכל לכיוון הזה, בואו נסתכל על הפרח איך שהוא פורח, ולא נסתכל על הפרח של ידו שנובל. כן? זה הכל. בואו נסתכל לכאן, בואו נסתכל לאיפה שיש אור. אני תמיד מביאה, אני מציירת, ואני מאוד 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 אוהבת את רמברנדט. ואני חושבת שהוא מאוד מאוד אפרופו לעכשיו, כי אם מסתכלים על ציורים של רמברנדט, הכל נורא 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 כהה. ויחד עם זה, כשמסתכלים על כל הציורים שלו, יש פורץ אור מאוד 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 חזק. אבל כשמסתכלים על האחוז של האור בתוך הציור, האחוז הוא מאוד קטן, ואם תסתכלו מקרוב זה אף פעם לא לבן, זה בדרך כלל צהוב וצבעים אחרים, אבל זה כל כך בוהק על הרקע הכהה הזה, בגלל שיש כל כך כהה, המעט של האור בוהק החוצה, ומה שאני מבקשת מכם לשים לב זה לאור, כי החושך נמצא שם, הכהה נמצא שם. אבל האור, התחושה הטובה, המחשבה הטריה, לצאת ולנשום אוויר, לתת חיבוק, האפשרות הזאת לדעת שאני בסדר, לא משנה מה, אני כאן ואני בסדר, לא משנה מה.
כרגע, פה, אני, הכל טוב. אז זהו, זה כל מה שרציתי לחלוק, ושוב אני מודה לכם שאתם פה. זה מדהים שעלה לי זה שהנחת כאילו שבתוך הציורים שלו קיימים שניהם. האור לא יכול לבהוק בלי כל מה שהוא צייר גם מסביב. זה מה שהופך את התמונה הזאת לכל כך שלמה. אין טעויות. זה מערכת אחת הציור שלו. נבונה מאוד ככה. אנחנו רוצות ככה לפתוח לשיח, לשאלות, לשיתוף של מה פגש, אם היה משהו שסקרן, אם היה משהו שהיה משמעותי. אתם יכולים לפתוח, אתם יכולים לכתוב, אתם יכולים לדבר. ענת. אחד הדברים שאמרת, ג'ני, זה הסכמה להתמסר לכל חוויה שתגיע. והחוויה עכשיו, אני לא בארץ. אז אחת החוויות שלי היו כמובן, לא כמובן, אבל בגלל שאני משני, כמובן בשבילי, זה אשמה. כי עזבתי את הארץ בגיל 21, לא חזרתי, לא הסתכלתי, באתי לבקר את אמא שלי, חוץ מזה, סגרתי את הפרק. אבל מאחר שאני פיס או שלום בעולם מאוד חשוב לי, אז כשיש דברים כאלה, נכנסה לי המחשבה שאולי, אם הייתי נשארת, לפחות הייתי יכולה לעזור קבוצות של השלום וכולי. טוב, וזה, הסתכלתי על זה ועזבתי את זה, נתתי את זה את הזמן שלו. מה שמצאתי זה המון עצב על מה שקורה. וחלק מזה, וההסכמה שלי, העצב לזמן הזה הוא מאוד טבעי. איך אפשר לא להיות עצוב? אז היו לי דמעות על סף העיניים כל הזמן, כל הזמן, בקושי נשימה ודמעות. ונתתי לזה להיות, כי ככה זה היה. וזה נראה לי מאוד מתאים למצב. עד שסוף סוף ראיתי איזה וידאו ששבר את זה לגמרי, ויצאתי בשיטפון של בכי. ולמחרת, הדמעות לא היו כל הזמן, כי השיטפון קיבל יצא, יש לי את הכאב, אבל הכאב הפיזי על הכתפיים, והדמעות כל הזמן נעשו פחות, כל הזמן, כי היה להם את היכולת להתפרץ מספיק ולנקות, היה להם רשות. כשהייתי יותר צעירה חשבתי שאם אני אתחיל לבכות אני לעולם לא אפסיק, אז אף פעם לא בכיתי. עד שלמדתי והייתי בת 30 אולי, שהבכי זה דווקא, זה לא נורא, אני לא אפסיק, אני כן אפסיק. הוא בא והוא הולך והוא קורא, ואחר כך קצת עייפים, ואחר כך מרגישים יותר, יש יותר מקום בגוף. אז בשבילי, יש לי משפחה בצפת, והם עזבו כשזה התחיל אילת, ואחר כך חזרו,
וזו הייתה גם תגובה שהתאימה למצב. המצב היה שאולי גם יבואו טילים מלבנון, אז כדאי לצאת, כדאי לחזור. ועכשיו, אם זה כן יגיע, אז האם יש לי אוכל בבית, האם יש לי ממ"ד בבית, מה אני צריכה שיהיה לי אם זה יגיע. זה לא שלא צריך לראות מה שיש, אבל עם מה שיש, מה התגובה, מה הפעילות הבאה. כשיש דמעות לבכות, כשיש כאב, לתת לכאב זמן, כשיש פחד, מה אני יכולה, ממה הפחד ומה הפעולה המתאימה. יש לי ממ"ד או לא, אין לי ממ"ד, אם אין לי ממ"ד, איפה המקלט הכי קרוב אליי וכולי. מצד שני, תשמעו, אני מאוד, יש לי בתוכי ייאוש על האנושות בכלל. כי יש לי רצון שהיא תהיה אחרת. זה עובדה. ומה שנותן לי עצמי תקווה זה, ומזל גדול בחיי, שאני גרה בכניסה לשמורת טבע, על גדות שמורת טבע, כל מה שאני רואה זה יופי. עכשיו שאני יושבת על ידכם, יש בשבילי תמונה כמו שרואים לא יודעת, בסרטים. זה נותן לי המון שקט. ואם אין את זה למי שגר בעיר וזה, אני חושבת שלצאת לטבע, לגעת בעץ. השאלה בזמנים האלה זה מה אנחנו יכולים לעשות חוץ מהחושך, איפה בעצם האור? יש חושך ויש אור, אבל מה האור שמתאים לי באישיות שלי ובלב שלי, לתת לעצמי קצת מנוחה על הכאב ועל מה שהזוועות שרואים. וכמה גם להסתכל בזוועות. כל הכלים האלה של טיפול עצמי, במציאות כמו שהיא. anyway, זה מה שהיה לי לתת בשני גרושים. זה היה מדהים, כי ממש התמונה שלך כל הזמן הניחה. גם וגם. גם וגם. גם וגם. גם וגם. יש הרג, יש לידות, יש פגיעה, יש אנשים שאתה מסתכל ואתה אומר, וואו, מי זה הגיבורים האלה? כאילו, איפה הם היו? מאיפה פתאום אנשים התאחדו? והם כל הזמן קורים. כמו הציורים של רמברנדט, גם וגם, גם וגם, גם וגם, כל הזמן. החיים בעולם הזה זה לא לפחדנים. יש עוד שענת אמרה שזה מאוד מאוד חשוב, וזה העניין של מה עושה לך או לך טוב. וענת אמרה שהיא מסתכלת על הטבע, אני הולכת לחוף הים, האם זה לחבק עץ, האם ללכת ולקנות לך זר פרחים, האם זה לרוץ, האם אני הרבה פעמים נכנסת למקלחת ופשוט צורחת. אני כבר יודעת שהשכנים שלי לא ישמעו גם אם אני אצעק באמצע הבית, אבל משום מה כשאני במקלחת זה יוצא יותר בשיפור, ואני פשוט נכנסת למקלחת וצורחת ומשחררת. אני עושה צ'יגונג ואני עושה שייקינג של צ'יגונג, רעידות. מה יכול לשחרר אותך או אותך? מה יכול לעשות לך טוב? כן, לעשות את זה ולעשות את זה אפילו יותר. וכל אחד מאיתנו יודע בדיוק מה משחרר ומה עושה להרגיש טוב. וכן, אם זה לאכול גלידה זה בסדר, אם זה לא חבית ואחר כך אנחנו מרגישים לא טוב מזה, או חתיכת עוגה בסדר. אני יותר מזה אומרת, זה הזמן להתמך, ואם מישהו צריך להתמך בכדורים לישון טוב בלילה, אז זה הזמן לעשות את זה. אם אתם צריכים משהו להרגעה,
אז תבקשו ותקבלו, וזה בסדר גמור. אם אתם מרגישים שאתם לא מסוגלים לעשות את זה בעצמכם, זה בסדר. זה הזמן, כשנשברת הרגל הזה, אז אנחנו לא מצפים מאף אחד שילך בלי קביים. זה הזמן לקחת קביים ותומכות, איזה סוג של תמיכה שהיא. אם אתם יכולים להיעזר באנשי מקצוע, נהדר. אם זה קואוצ', אם זה תרפיסט, אם זה מה שאתם צריכים, זה הזמן לעשות את זה, לא למנוע מעצמכם. זה הזמן לעשות את זה, ואם אתם מדברים עם חבר או חברה, או אנשים שאתם עובדים איתם, ואתם רואים שיש להם קשיים, להגיד להם שזה בסדר. להגיד להם שזה בסדר, כי אנחנו מנסים להיות יותר חזקים ממה שאנחנו לפעמים באמת, ואין צורך, אנחנו חזקים מספיק. וזה שאנחנו מקבלים עזרה או תמיכה, זה לא אומר שאנחנו לא מספיק חזקים. אז תבקשו ותתייעצו ותעזרו ותתמכו. זה בסדר, זה לגמרי בסדר. שירן, את מדברת אנגלית? אני מבינה אנגלית, אני יכולה לדבר אנגלית, למה? אני רוצה לשתף באיזה שירה, והיא באנגלית. ענת, זה לדוברי עברית. ואני לא יודעת אם רב מדבר אנגלית. לא, לא. ואחר כך יוצא לי לדוברי עברית, אז זה לא יהיה אפשרי. ותשלחי לנו שנוכל לתרגם. כן. אני אשלח לרחל. אוקיי. יש לי איתה קשר אישי. ואז תשתמשו או לא תשתמשו באיזה פעם. תודה. עוד מישהו שאלה או תהייה או שיתוף? הודיה. לי יש הודיה. תודה. כאילו, זכיתי לבהירות רגע להבין מה בכלל הייתה המחשבה שלי על כל הסיטואציה הזו, כאילו שהיא באמת לא הייתה אמורה להיות. כאילו, זה לא אמור. וכאילו, זה כאילו ממש בא לי להגיד תודה רגע, להסתכל על זה מפרספקטיבה כזו. וכל מה שאמרתם, גם העיקרון השני שרחל שהעלית על שהכל מדויק, כאילו, כל כך, זה נעים לסמוך, זה באמת משחרר, ולא לנסות להיות בשליטה על מה שאין לי בשליטה. ואז אני נשארת עם הדברים שהם במאי ביזנס, כאילו, שיש לי עליהם יכולת לשנות, ואני באמת רואה שאני מרגישה הרבה יותר טוב, כאילו, בימים האחרונים. והבחינה של המחשבות שלי, והרגע היכולת להתבונן על המחשבות שלי ולהפריד, כאילו, זה כאילו, בשבילי זה משנה חיים, ובאמת, בקיצור, זהו, אז ממש בא להגיד תודה על הזמן הזה שביליתי איתכם, ומאוד ספגתי ולמדתי מכם. אני חושבת שבמילים יפות האלה אנחנו יכולות לסיים את היום. אני רוצה שוב להגיד למי שמקשיב, אתם מוזמנים לפנות גם אני וגם לג'ני וגם אליי, אם יש לכם שאלות, אם יש לכם הערות, אם אתם צריכים תמיכה בכל סוג שהיא, אנחנו פה ואנחנו נשמח לשוחח איתכם ולעזור אם אנחנו רק יכולות.
שמרו על עצמכם. לא שומעים אותך. לוקה, סתם כנראה בשקטה יותר. עולה לי להגיד ממש ממש תודה לכל מי שהגיע וגם למי שצופה אחרי, ולך רחל, תודה ענקית ענקית. זה עונג להיות איתך. כנ"ל. אני מאחלת לכולנו להישאר, אני נשארת ממש עם ההצעה הזאת שאנחנו יכולים להישען לתוך תבונה וחדש, אפילו עכשיו. אפילו עכשיו. לסיום. ברכות. ביי.